המצבת הבאה שאנחנו נראה, דגנית זאב בן יחזקאל, קראה למותג שלה דגניתה. דגנית למדה בשנקר, אבל לא ב4 שנים המקובלות, אלא ביחידה ללימודי חוץ שם, ואני התחברתי לסגנון שלה, כי דגנית רוצה להלביש, זאת אומרת, היא רוצה להלביש נשים שהן יותר, כמו שמירי אומרת, ממידה 40, היא יצאה לחופשת לידה, גילתה שאין לה מה ללבוש, והחליטה לעצב דגמים, היא משתמשת בבדי לייקרה, דגמים שלה, כמו שאתם רואים, צבעוניים ועשירים. דגניתה. דגניתה, נכון, וגם המחירים משמחים, הם נעים בין 240 שקלים ל-450 שקלים. שווה... הנה, היא שמה גם דוגמניות... בדיוק, נכון. שמלמודות וחמודות, ובאמת, אין מה לעשות, חבר'ה, בארץ יש המון נשים צעירות ומבוגרות, שהן מלאות טיפה יותר, הן מאוד יפות, הן מאוד נשיות, הן גם מטפלות בעצמן. יש לי המון בחוגים, הן עושות דיאטה, הן משתדלות, אבל הן כנראה לא יהיו כמוני, אף פעם לא נהיה לפי טבלאות משרד הבריאות, אז מה? אבל אנחנו צריכות להתלבש יפה, וזה אחד מהדברים החשובים ביותר, זה כרטיס ביקור.